פרק והאדם ידע את חווה אשתו, ותהר ותלת את קין ותאמר, קניתי איש את אדוני. ותוסף ללדת את אחיו את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה מנחה לאדוני, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחלביהם. וישע אדוני אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה, וייחר לקין מאוד, ויפלו פניו. ויאמר אדוני אל קין, למה חרה לך, ולמה נפלו פניך? הלא אם תטיב שאת, ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. ויאמר אדוני אל קין, הבל אחיך? ויאמר לא ידעתי, השומר אחי אנוכי. ויאמר מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אלי מן האדמה, ועתה ארור אתה מן האדמה אשר פצת את פיה, לקחת את דמי אחיך מידיך. כי תעבוד את האדמה, לא תוספת כוחה לך, נעבנת תהיה בארץ. ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא, הן גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נעבנת בארץ, והיה כל מוצאי יהרגני. ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין 7 יוקם. וישם אדוני לקין אות, לבלתי הכות אותו כל מוצאו. ויצא קין מלפני אדוני, וישב בארץ נוד קדמת עדן. וידע קין את אשתו, ותהר ותלת את חנוך, ויהי בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. ויוולד לחנוך את עירד, ועירד ילד את מחויאל, ומחייאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. ויקח לו למך 2 נשים, שם האחת עדה, ושם השנית צילה. ותלת עדה את יבל, הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה, ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל. ואחות תובל קין נעמה. ויאמר למך לנשיו עדה וצילה, שמען קולי, נשל למך, האזנה אמרתי, כי איש הרגתי לפצעי, וילד לחבורתי. כי 7 יוקם קין, ולמך 77. וידע אדם עוד את אשתו, ותלת בן, ותקרא את שמו שת, כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. ולשת גם הוא יולד בן, ויקרא את שמו אנוש, אז הוחל לקרוא בשם אדוני.